כולם בורקים ועשה. בואו להצביע לאסף מינצר. מחכים לכם בקלפי ביום שישי, בוחרים את אסף. כן אלקנה, ישוב נפלא, כולם מצביעים לאסף. כולם רוצים איכות חיים. ביום שלישי כולנו מצביעים לאסף. יותר צמיחה, יותר אחדות. ביום שלישי, 5 לנובמבר, ב' בכסלו, באים כולם להצביע אסף מינצר. גם אנחנו עם אסף, בואו להצביע. זה הזמן להשפיע, מצביעים לאסף. יותר גני משחקים, יותר השקעה בתושבים. אסף מינצר בוחרים, אלקנה יותר הרבה. יותר חינוך, יותר תרבות, יותר פעילות לנוער וילדים, יותר דיור לצעירים, דיור מותאם למבוגרים, יותר גני משחקים, יותר השקעה בתושבים. אסף מינצר בוחרים, אלקנה יותר הרבה. בואו להשפיע. בואו להצביע.